אנחנו לומדים היום פסחים דף עין ה, אנחנו מתחילים מתחילת הדף שורה שנייה. ממשיכים בעניין המשנה שדיברה בעצם על איך בדיוק צולים את הפסח, ובסוף אותה משנה היה כתוב, אמר רבי צדוק, מעשה ברבן גמליאל שמר לתו יבדו, צא וצלה לנו את הפסח על האסכלה. זה די מוזר, כי המשפט ממש לפני היה שאסור לעשות את זה על האסכלה. אוקיי? בעצם שוב, האסכלה זה איזשהו רשת של מתכת, ורשי אפילו אומר, זה נחמד, רשי אומר שם בעין ד' גרליש, כאילו זה נשמע, כאילו בלעז, רשי תמיד מביא את ה... כן, הרבה פעמים מביא את הלעז בצרפתי ישן, ויכול להיות, כן, שזה נשמע כמו גריל באנגלית. אוקיי, אז ככה, כתוב שאסור לעשות, ואז כתוב שרבן גמליאל אמר לתו יבדו לעשות. אז הגמרא שואלת, מעשה לסתור? כאילו, האם זה בא לסתור את, ולהגיד, אני חולק על ההלכה במשנה? אז אומרים, לא, עדיף ש, כאילו, אם הוא באמת היה חולק על המשנה, אולי זה היה אומר ככה, רבן גמליאל אומר שלא, ואז הוא מביא את המקרה, כאילו שהוא אומר בעצם, אני חולק על המשנה. אבל הם מסבירים את זה בצורה שאפשר להבין את זה, שזה לא סותר. חיסורי מחסרי והכי קטני, כן, זה סגנון של תירוץ, כשמשהו לא מובן במשנה או ברייתא, אנחנו אומרים, אולי חסרים מילים כאן, כי שוב, הם לימדו את הברייתאות והמשניות בעל פה להרבה זמן, ולפעמים יש מילים שפשוט נפלו, וכך צריך לקרוא את המשנה. ואם אסכלה מנוקבת, מותר. אם זה מקרה שיש רווח גדול בין, כן, זה סוג של רשת, בוא נגיד אם, כן, חלקים שורכים בכיוון אחד, וחלקים שורכים בכיוון האחר, ואם יש רווח גדול בין, כאילו בוא נגיד זה כמו ריבוע גדול, כן, זה ריבוע עם כל מיני, כן, כמו שתי וערב, ובין החלקים של מתכת יש רווח גדול, שמים את השיפודים על המוטות האלו, כן, בוא נגיד זה כמו מוטות ברזל, שמים את זה שם, ואז יוצא שהפסח נתלה באוויר בין בין המוטות האלו. ולכן, אם זה מנוקבת וזה עומד לא על מתכת בכלל ובכלל לא נוגע במתכת, אז זה מותר. אמר רבי צדוק, מעשה ברבן גמליאל, שאמר לתו יבדו, צא וצלה לנו את הפסח על האסכלה מנוקבת. ואז פשוט מוסיפים מילה מנוקבת, ואז הוא פשוט בא להגיד, כתוב במשנה שאסכלה אסור, אבל בתנאי מסוים זה מותר. כן, כל עוד זה לא נוגע במתכת, אין בעיה, כי שוב, מה הבעיה במתכת? שאם זה נוגע במתכת, זה יצלה על ידי המתכת, ולא על ידי האש, ואנחנו צריכים שזה צלי אש. בא מיני רב חינן הבר אידי מרב עד הבר אבא. תנור שסיכו, אוקיי, עכשיו זה לא בדיוק קשור לענייננו, עוד דקה נחזור לענייננו. תנור שסיכו בקליפי אורלה. למדנו שאורלה, כן, מהפירות, מהשלושת השנים הראשונים, הם אסורים בהנאה. אז מה אם לקחתי קליפי אורלה, הסקתי תנור עם חלקים מהעץ אורלה, הוא גרפו, ואז הוא גרף את כן, זה הופך לגחלים, מזיז את זה הצידה, וכאילו הוציא אותם, ועפה בו את הפת. עכשיו התנור חם, כן? כמו שדיברנו על כל העניינים האלו מקודם, כן? על איך חיממו את התנורים, ועכשיו התנור חם. ממה בא החום? מהאורלה מצד שני, אז דבר אחד זה כאילו הוא יהנה מהחום של התנור. מצד שני, כבר האורלה איננו כשאנחנו שמים את הפת. אז האם זה אסור, אוקיי? לפעמים כן, אנחנו לפעמים שמים דברים בתנור חם, למרות שקיבינו כבר את התנור, כן? בשבת, כל שבת, כן, אני סוגרת את התנור, מחבת התנור לפני שבת, ושמה את החלות שכבר, כן? כדי להתחמם בחום הזה, למרות שהתנור כבר לא מופעל. אז זה מה שהוא אומר, אם זה נקרא הנאה או לא. לדברי האוסר, כן, למי שאוסר, עכשיו, יש מי שמתיר בכלל להשיג תנור עם קליפי אורלה, כי מה קורה? הם הופכים לגחלים והם כבר לא אורלה, זה כבר, כן, זה כאילו זה איננו. אז זה לא בעיה, אבל למי שאוסר לאפות עם הקליפי אורלה, האם אסור בצורה הזאת כשאנחנו כבר גורפים את כל האורלה הצידה, כאילו והחוצה? אז אמר לי, הפת מותרת. אז הוא אומר, באמת זה לא בעיה. אמר לי, עכשיו קשור לענייננו,
אז הוא אומר, והמה רב חינן הסבא, המה רבי אסי, המה רבי יוחנן, תנור שהשיגו וגרפו וצלבו את הפסח, אין זה צלי אש. אז בואו נערוך השוואה. בקורבן הפסח מה כתוב? אם השגתי תנור, היה אש, ועכשיו כבר איננו, כי אנחנו גרפנו את זה, ועכשיו אנחנו משתמשים בחום הזה. אז הוא אומר, זה לא נחשב צלי אש. עכשיו, למה לא נחשב צלי אש? שנאמר, צלי אש שתי פעמים. בגלל שזה מופיע פעמיים העניין של צלי אש בשני פסוקים שונים, כן? אחד בשמות י"ב פסוק ח' ואחד בפסוק הבא בפסוק ט'. בגלל שזה מופיע פעמיים, אז אנחנו אומרים זה לא צלי אש. עכשיו, צריכים להבין, אם יש דרשה מיוחדת ורק בגלל הדרשה המיוחדת, זאת אומרת שאם לא הייתה דרשה מיוחדת, היינו מחשיבים את זה כאש. ואם כן, בואו נחזור למקרה של האורלה. באורלה אנחנו גם היינו אמורים להחשיב את זה כאש, בעצם שעדיין, זה כאילו עדיין האורלה נמצאת. Okay, שוב, זה רק למי שאוסר באורלה, אבל מי שאוסר באורלה יאסור גם אם כבר גרפנו את זה. כי אם הפסח, שוב, בואו נחזור, אם הפסח זה לא נחשב צלי אש, אבל רק בגלל שבפסח דרוש משהו נוסף. בגלל הדרשה המיוחדת צלי אש, אנחנו מצריכים משהו נוסף. אז שוב, בואו נראה את זה בגמרא. תמה, דגלי רחמנה, צלי אש, צלי אש, שתי פעמים. רק בגלל שהפסוק הזכירה פעמיים. אבל הלא גלי רחמנה, אם הפסוק לא היה מזכיר לנו את זה פעמיים, מה היינו חושבים? הווה מינה, צלי אש הוא. היינו חושבים שבאמת זה צלי אש, כמו שאמרתי מקודם. ואם כן, איך אנחנו מסבירים? אז אמר לי, גלי רחמנה, הטם ויאפינה מינה. תירוץ ראשון זה להגיד, זה פשוט, הפסוק הזכיר את זה פעמיים כדי ללמד לנו את העיקרון הזה, ועכשיו ניקח את העיקרון הזה, וכן, קודם חשבנו בגלל שיש דרשה מיוחדת זה רק לפסח, עכשיו אנחנו אומרים לא, הדרשה המיוחדת באה דווקא ללמד על כל מקרה אחר. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה והיא באה את אמה, התמתמה דכתב רחמן אצלי אש פעמיים, שתי פעמים, הלא כתב רחמנה, צלי אש שתי פעמים, הווה אמינא האש כפיד רחמנה, ואפילו גרפו נמי צלי אשו. Okay. הם אומרים, ולא סיימתי את המשפט, אבל בואו נעצור כאן. הם אומרים, בפסח צריך אש בעצם. אז היינו חושבים, אם לא היה כתוב צלי אש שתי פעמים, מה הייתי חושב, הווה אמינא הייתי חושב, האש כפיד רחמנה, וזה עדיין אש, כי זה נעשה מאש, היה אש. זה שעכשיו האש כבר איננו, אבל כל החום הגיע מהאש, ואולי זה בסדר. אבל הכה, העצים דאיסורה כפי רחמנה, והלינן. אבל כשאנחנו מצריכים אש, אז אולי נחשיב את זה כאש, כי באמת האש היה. אבל באורלה, מה כל העניין כאן? אנחנו, אסור לנו להנות מהעצים. אז אולי, כן, אפשר להגיד, באש אולי זה משהו אחר. רק בגלל הדרשה המיוחדת, אנחנו אומרים שזה לא בסדר, בלי הדרשה היינו חושבים שזה באמת אש. אבל באורלה, שכל העניין זה העצים, וברגע שאין עצים, כן, הם כבר גרפנו אותם, והם כבר לא נמצאים, אז אולי אין איסור בכלל. ולכן, אין לערוך את ההשוואה, כי אחד, זה צורך לאש, וזה אולי כן יש, עד שיש דרשה שמכפילה ואז אומרת, לא, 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 באמת צריך אש כרגע. לעומת עצים, שהעצים אם הם איננו, אז אולי אין איסור בכלל. Okay, ולכן פותרים את הבעיה בשני דרכים. עכשיו, תנו רבנה. עכשיו אנחנו עוברים לנושא הבא, okay, שזה בעצם עניין של גחלים ואש, והאם גחלים זה נחשב אש או לא. חתכו ונתנו על גבי גחלים. אם חתכו את קורבן הפסח ושמו את זה על גבי גחלים, okay, קודם כל אולי תעצרו אותי ותגידו, רגע, מה זה חתכו? מה למדנו? שצריכים לצלות הכל ביחד, וכל הזמן אנחנו מדברים כאילו זה שלם. כן? אתמול ראינו שהם חותכים חלקים לפחות, כאילו הקרעיים ובני מאיים, אבל לרוב אנחנו מתארים לעצמנו, כן? את כל הבהמה בגוש אחד כמעט. אז יש ויכוח באמת, האם כשאנחנו מדברים שצריכים לצלות את הבהמה כולו כאחד, אם הכוונה שלם, כאילו אפילו אם חתכנו קצת מהחלקים, אבל פחות או יותר שלם, או האם לא צריכים לחתוך את זה שלם,
רק צריך לחתוך את זה ביחד, אבל לאו דווקא שלם. אז יש מחלוקת בעניין הזה, וזה נובע קצת מהמקום כאן, אוקיי? רש"י אומר דווקא חתכו לפסח ולא הבדיל, אלא חתכו בשניים ושלושה מקומות למהר צליעתו. רש"י חושב שאי אפשר לחתוך באמת, הוא אומר, עושים קצת חתכים, בכדי שזה יצלה יותר מהיר, אבל לא שבאמת חתכו את זה לחתיכות, אוקיי? אבל יש מחלוקת. אבל זה לא עיקר עניינים. העיקר כאן, שאיך הוא בשל, איך הוא צלע, הוא צלע את זה על גבי גחלים. אז רבי אומר, אומר אני שזה צלי אש. זה עובד, אוקיי? וזה יהיה כל הדיון שלנו היום, בעיקרון, יהיה על העניין הזה. דברי רבי, שאומר שגחלים זה נחשב אש, אוקיי? כי יכול להיות שזה לא, אוקיי? אז מה, גחלים נחשב אש. אז מביאים סתירה. רמי לרב אח דבוי ברעמי לרב חיסטה. מי אמר רבי גחלים אש נינו? האם הוא באמת אמר שגחלים שווה אש? אוקיי, ואם שכחתי להעלות את הדף כאן בצ'אט, אני אעלה את הדף, אוקיי? זה גם יעזור במבנה. אז הוא אומר כאן, הוא רמיני, הוא מביא סתירה מצרעת, אוקיי? בצרעת מוזכר אחד מהדרכים שאפשר לקבל צרעת זה מחוות אש, אוקיי? סוג של צרעת, מחוות אש, משהו שהגיע מאש, אז בואו נראה, אוקיי? כל העניין שלנו שוב, ושמתי את זה מודגש כל הזמן בדף כדי לעזור לכם לראות איפה אנחנו, כרגע אנחנו ברבי שאומר שגחלים זה אש. מהברייתא הזו נראה שגחלים זה לא אש, אוקיי? ובואו נראה. מחוות אש, אוקיי? זה הפסוק בצרעת, אוקיי? או בשר, כי יהיה באור בשרו, כי יהיה באורו, סליחה, אני קוראת מויקרא י"ג כ"ד, מחוות אש, והייתה מחיית המחווה בהרת לבנה, דמדמת או לבנה, אוקיי? מתחילים להסביר, אוקיי? מתי זה יחשב צרעת. אין לי אלא שנחווה באש, נחווה בחרת, ברמץ, בסיד רותח, בגיפסיס רותח, בכל דבר רבה מן האור, להטויה חמי האור, מיניים, תמיד לא אומר, מחווה ריבה. כתוב מחווה בפסוק פעמיים, אז מכאן אנחנו לומדים שזה לא רק כולל מחוות אש, כאילו בפסוק היה כתוב מחוות אש. היינו חושבים שזה רק ממש אש. מניין לנו שאם זה בא מגחלת, או זה בא ברמץ, או סדרותך, או גיבסיס חותך, כל מיני דברים אחרים שמתחממים, או אפילו משהו שבא מן האור, או חמי האור, כן? כאילו איזשהו תולדה של האור. אז כאן, איך אנחנו יודעים שזה גם כלול? בגלל מחווה, אוקיי? עכשיו, שוב, כמו שאמרנו מקודם, בלי הדרשה מה היינו חושבים, הלו רבי רחמן המחווה, גחלים לב אש נינו. כן, היינו אומרים, מהרשימה הזאת זה די ברור, יש אש, שבא מאש, וכל שאר הדברים הם לא כלולים תחת אש, אז גחלים זה לא נחשב אש. אז איך רבי אמר שאם צולים את קורבן הפסח על גחלים, אפשר לצאת ידי חובת צלי אש. כשבברייתא הזאת מופיע שאש לא כולל גחלים. כאן במקרה של המצורע, אז זה כן כלול בסופו של דבר, אבל זה רק מחמת דרשה, ולא מחמת הפשט. כאילו, בלי דרשה לא היינו חושבים. אז בואו נראה. אמר לה, אוקיי? יהיה לנו פתרון ראשון, אם תסתכלו בדף תראו שיש קושי על זה, ועוד תירוץ, וקושי, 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 כאילו אנחנו, כן, או הרבה קושיות על הדבר הזה, אז בואו נראה, ואחר כך נחזור אחורה וננסה תירוץ אחר. אמר לי, גחלת של עץ לא יצטרך קרא לריבויה, כי יצטרך קרא לגחלת של מתכת. הוא אומר די בפשטות, הרי רבי דיבר על גחלת של עץ, גחלת של עץ נחשב אש, כן, כי, כן, זה נשרף כמו אש, אבל בברייתא שם דיברו בצרעת על גחלת של מתכת. גחלת של מתכת מתחמם, מאוד חם, אבל אף פעם לא רואים אש ממש. אז זה לא נחשב אש, אוקיי? ועל זה דיברו, אז בעצם הוא אומר שני נושאים שונים. כאילו גחלת זה נשמע אותו דבר, אבל יש סוגים שונים של גחלים, וזה לא אותו דבר כאן. אז עכשיו אומרים, רגע, גחלים של מתכת לב אשו, אתם באמת מנסים להגיד שגחלים זה לא אש, בואו נראה לכם בעיה בזה. הגבי בת כהן דכתיב, באש תשרף. כי עכשיו אנחנו מגיעים לדין שריפה בתורה. איך עושים שריפה בתורה, אם אתם יודעים, הם היו שופכים עבר, כן? לד, בגרון, אוקיי? אז, וכך שרפו אותה. עכשיו, העבר הזה זה מתכת.
זה לא אש, כן? היינו חושבים שריפה זה ממש שורפים עם אש, אוקיי? וגם כתוב בפסוק, באש תשרף. אז הנה, הנה לנו מקור שגחלת של מתכת כן עכשיו אש. ואמר רב מנה, פתילה של עבר היו עושים לה, כאן אנחנו מסבירים איך עשו את זה בדיוק, וכן, פתילה של עבר והיו שמים את זה לתוך הגרון, והיא הייתה בעצם נשרפת, כן? הבפנים שלה נשרפת. אז ככה, כן, אנחנו מדברים על בת כהן שהלכה לזנות, כן, היא בעצם מקבלת עונש יותר חמור, כן, אם היא אשת איש, היא מקבלת, בגלל שהיא בת כהן, היא מקבלת עונש חמור יותר, היא מקבלת שריפה, ולא חנק שבדרך כלל מגיע למי שאשת איש ששוכבת עם מישהו. אז, מה הם אומרים שם? שני הטעם, זה שונה. שם עבר יכול לחשב בתוך האש הזה, למה? כי אמר כלל, יש גם דרשה מיוחדת שם. כתוב, באש תשרף. למה כתוב באש תשרף? אפשר להגיד פשוט באש. אז למה כתוב תשרף? תשרף לרבות כל שריפות הבאות מן האש. גם בתחילת הפסוק כתוב, אתם תראו למה, לא, בת כהן כי תחל לזנות. לא, כתוב רק באש. אז היה אפשר להיות כתוב באש. זה שכתוב באש תשרף, זה בא להגיד, לרבות כל שריפות הבאות מן האש, אוקיי? וכל שכן אש עצמה. בעצם מה הם באים להגיד? הנה, התשרף בא לכלול עוד דרכים אחרות. שוב, בלי דרשה, אש לא כולל הגחלת של מתכת. רק בגלל הדרשה, זה כן, ואז זה פותר את הבעיה שלנו. כן? כי רצינו להגיד שגחלת של מתכת לא כלול באש, רק גחלת של עץ. כאן אנחנו רואים, גחלת של מתכת כן כלול, אז זה רק כלול בגלל דרשה. אז אם כן, הם מתחילים לשאול על האישה הזו, אוקיי? ועל הדין של שריפה. אם באמת כתוב באש תשרף, ואנחנו יודעים שאיך עושים את זה, עם פתילה של עבר ששמים את זה, כן, היא בעצם בולעת את זה. אז שואלים, ונקיף לה חבילי זמורות ונקלע. למה לא נשים חבילי זמורות מסביבה ונדליק אותה באש, כמו שנשמע, כן? אנחנו לא עושים את זה. ואם כתוב, באש תשרף, ותשרף בא לכלוא כל מיני דרכים, אז למה לא נעשה את זה בדרך הזאת, שזה באמת אש? אז את ישריפה, שריפה מבני אהרון, אוקיי? אנחנו ממש סוטים מהנושא עכשיו, ורק דנים באישה הזאת שמקבלת שריפה, ולמה דווקא שריפה זה כן, בדרך הזאת. אז אומרים, הם לומדים מבני אהרון ששם כתוב שריפה, ואצלה כתוב שריפה, ומה היה עם בני אהרון? מה להלן שריפת נשמה בגוף קיים? אף כאן שריפת נשמה בגוף קיים. אוקיי? אצלם הגוף היה קיים, אוקיי? לפי רש"י אומר בסנהדרין, כתוב, כמין שני חוטים של אש נכנסו להם בחותמיהן, אוקיי? ורואים אחר כך שהם הוציאו אותם איפה שהם נשרפו, משם אפשר לראות שהם הוציאו גופים, כאילו, ובעצם זה היה שריפה מבפנים, ולא קרה שום דבר לגוף החיצוני. אוקיי? אז אם כן, גם אצל האישה שחייבת שריפה, נעשה את זה באותה דרך. תמיד אותה לא על ידי שריפה שכל הגוף נשרף, לא, שזה רק משהו פנימי. ונעביד לחמי האור, אוקיי, אז עכשיו הם שואלים, למה לא נעשה על ידי חמי האור, כמו מים רותחים, למה לא נעשה מים רותחים, למה פתילה של עבר? אז משום דרב נחמן, דמר רב נחמן אמר כה, פסוק מאוד מעניין, או דרשה מאוד מעניינת, מפסוק שאתם מכירות, ואהבת לריחה כמוך, מה אנחנו לומדים מזה? ברור לא מיטה יפה. מהפסוק, ואהבת לריחה כמוך, אנחנו לומדים שצריכים להמית את הבן אדם בצורה הכי מהירה שאפשר. ופתילה של עבר זה הרבה יותר מהיר ממים רותחים. אם נשים מים רותחים, זה לא ימית אותה במהרה, אנחנו רוצים שהיא תמות, כן, הכי מהיר שאפשר, מעדים, ואהבת לריחה כמוך, אנחנו צריכים לאהוב את הזולת, וכן, אפילו, זה מעניין, אפילו מישהו שחייב מוות, אנחנו עדיין צריכים להתחשב בהם, מבחינה הומנית, ולהרוג אותם בצורה הכי מהירה, ולכן משתמשים בעבר. וכי מאחר דעיקה רב נחמן, זה רשב על עמלי, עכשיו, אם יש את רב נחמן שאומר, ואהבת לריחה כמוך, אז בשביל מה צריך את גזרה שווה מבני אהרון. נדע שצריכים להמית בדרך הכי מהירה, ונעשה את זה עם העבר, לא צריך לדעת שאנחנו רוצים את זה, שריפת נשמה, בגוף קיים. אז מה הם אומרים? גזרה שווה, אמרי, אילב גזרה שווה, הווה מן השריפת נשמה בגוף קיים, לב שריפה היא.
יכול להיות שבלי הגזרה שווה, נכון שיש את העניין ברור לא מיטה יפה, במקרה זה ברור לא מיטה יפה, אבל עדיין זה לא בדיוק אומר איך בדיוק, כן? יכול להיות שהיינו חושבים, כן, אולי לשים פתילה של עבר זה הדרך הכי מהירה, אבל אולי זה לא כלול באש, בתשרף. אז לכן אנחנו צריכים שריפה. איך אנחנו לומדים שזה שריפה? מהגזרה שווה. ולכן הם אומרים, כן, יכול להיות שהיינו צריכים לברור מיטה אחרת, כי זה לא אפשרות בכלל. אז מהגזרה שווה לומדים את זה. במשור רב נחמן, נפש לחבילי זמורות טובה, כי יחד את המות בעגלה, כמה שמנה. אם רק היה לנו רב נחמן, מה היינו חושבים? שנשים חבילי זמורות מסביבה, נליק את הכל באש, היא תשרף באופן מיידי, אז זה כן יהיה ברור למיטה יפה, אבל מה הבעיה? זה לא יהיה, המגזרה שווה אנחנו לומדים, לא, אנחנו צריכים את הגוף קיים. Okay? זה לא יהיה שריפה נשמה בגוף קיים, הגוף כבר לא יתקיים, ואם כן, זה לא הדרך שעושים. אז אם היה לנו רק את רב נחמן, היינו מגיעים לדרך אחרת לעשות. אוקיי, okay. עכשיו, אנחנו חוזרים אחורה, אוקיי? Okay? אז איפה היינו? היינו בסתירה הזאת, כן? בואו נתחיל מההתחלה. רבי אמר שאם שמים את זה על הגחלים, זה נחשב צלי אש, הקורבן הפסח. שאלנו, אבל מה לגבי מכוות אש? כן, משם יש דרשה מיוחדת לכלול גחלים. אמרנו, זה גחלים של מתכת, וזה גחלים של עץ, ובכך פתרנו, ואז סטינו מהנושא כדי להבין, גחלת של מתכת זה לא אש, כן, ושאלנו מהאישה, ואז סליחה. עכשיו, אנחנו מביאים עוד קושי על הדרשה הזאת, אוקיי? אמרנו לפני כן, עכשיו, כדי להביא את זה, הבאנו את הדרשה, אוקיי, okay, עכשיו אנחנו עדיין בתוך הדברים של השריפה, הבאנו דרשה בעצם, שבאש תשרף, כן, אמרנו, באש תשרף, שזה כולל לרבות כל שריפות הבאות מן האש. עכשיו, אמר לי, רבי ירמיה לרבי זרע, בכל הכה דכתיב, באש תשרף, לרבות כל השריפות הבאות מחמת אשו, זה באמת נכון מה שאמרתם, כן, בתוך כל הדיון הזה, הזכירו את העניין שלה באש ששרף, רצו להקשות מהאישה, מהשריפה, ואמרו, באש ששרף בא לרבות כל שריפות הבאות מחמת האש. עכשיו, הם אומרים, יש לנו קצת בעיה עם זה, כן, ואז הגענו לכך, למרות שזה כל השריפות, כן, כל דרך, הרי בגלל ברור לא מיטה יפה, אנחנו עושים את זה רק בדרך מסוימת, אבל בעיקרון, היינו יכולים לעשות בכל מיני דרכים. עכשיו הם אומרים, והגבי פרים הנשרפים, כי פרים הנשרפים זה כל מיני פרים, אוקיי, יש שלושה, שמביאים פר הלם דבר של ציבור, כאילו אם הכהן גדול טעה ולימד את העם, או בית דין טעו בהוראה, או גם ביום הכיפורים יש פר. הפרים האלו, יש להם דינים מיוחדים. לא בדרך כלל מה למדנו כל הזמן על קורבנות, כן, יש חלקים שנשרפים על המזבח. דווקא אצלם, כל הפר נשרף מחוץ, מחוץ לבית המקדש בכלל, עכשיו את זה ליד הרזיתים היה מקום, שהיו שמים את הדשן, אוקיי? יש מה שנקרא תומת הדשן, זה הפעולה הראשונה שעושים כל בוקר, לוקחים את כל האפר, כן, שהאפר מה, סליחה, לא אפר, האפר מהקורבנות, היו שמים את זה קודם, שמו עץ על המזבח, היה מקום ליד המזבח, ומשם כשפינו אותם, היו מפנים אותם למה שנקרא מקום הדשן. באותו מקום, זה המקום ששם שורפים את הפרים הנשרפים. אז כתוב ככה, הוא אומר, לגבי פרים הנשרפים, דכתיבו, ושרף אותו על העצים באש. Okay? צריך לשרוף אותם באש, הפרים הנשרפים. ותניה, באש ולא בסירותך ולא בגיפסיס רותך. הנה, מה רואים? כן? לא בסי ולא בגיפסיס. אז עכשיו, אמרה, הכי, okay, אז עכשיו, לפי זה יוצא, שאי אפשר לשרוף את זה בכל דרך. כן, אמרנו מקודם, באש תשרף, זה בא להגיד כל דרך, וכאן כתוב גם אש וגם תשרף, כתוב ושרף באש, אז יש גם שריפה, גם אש, הרי למה זה לא כולל כל דרך, כן? כתוב שלא כל דרך. אז אמר לי, הכי השתה, כתיב, זה לא אותו דבר, איך אתה משווה? אתם כתיב באש, והדר תשרף, כן? שם אצל האישה כתוב באש תשרף. אם כתוב באש ואז תשרף, תשרף בא לרבות כל מיני דרכים אחרות. אבל לרבות כל שריפות הבאות מחמת אש. הכה כתוב ושרף אותו על העצים, ואז איך? באש. זה בא להגיד רק אש. אז זה תלוי לפי הסדר. איך זה מוזכר בפסוק, זה לאו דווקא אותו דבר.
לבסוף אש, למים רדי אש אין מידי אחריני לא. אבל אז הם אומרים, התמנה מכתיב השריפה לבסוף, אבל רק שנייה. לא, זה לא סוף העניין שם, גם שריפה מופיעה אחרי זה, כי כתוב על שפך הדשן יישרף. איפה שורפים את זה? איפה ששופכים את הדשן, ואז כתוב יישרף. אז שוב היישרף נשמע שזה כולל שוב כל מיני דברים אחרים, כי זה המילה האחרונה. אז אמרי, לא, הוא יישרף צריך לדרשה אחרת, ולכן אין לו משם כלום, ולכן זה לא סותר את מה שאמרנו לגבי האישה שנשרפת על ידי הביתים. אבל הוא יישרף, מבעל הלכידתניה, יישרף אף הפי שאין שם דשן. יישרף אף הפי שיצית האור ברובו. שתי הלכות לומדים, לא קשורים לענייננו, זה רק בא להגיד המילה יישרף הזה לא בא לכלוא כל מיני סוגים שאפשר לשרוף אותם, לא, רק באש. אבל המילה יישרף בא להגיד דבר אחד, שורפים במקום הדשן, יישרף, לא משנה שאין שם דשן, אוקיי? זה לא קשור לזה שאנחנו מניחים שיש שם דשן, אפילו אם אין דשן שם, עדיין אפשר לשרוף. ודבר שני, אולי אנחנו חושבים, כששורפים את הפר, אז שורפים, ובואו נגיד שהתחלנו לשרוף והאש נכבה. אולי זה מספיק כי זה נשרף קצת. אז יישרף בא להגיד, לא, אף פי שיצית האור ברובו, עדיין צריך לשרוף את הכל, כאילו זה נשרף לגמרי. Okay? וזה בא המילה יישרף, ולכן זה לא בא להגיד דרכים אחרות, ולכן דווקא שם זה שונה משריפה. אוקיי, עכשיו סיימנו עם התירוץ הראשון. אז שוב, בואו נחזור אחורה, היינו ברבי, צלי אש, כן? זה בא להגיד, כן, גבי גחלים זה צלי אש, ראינו מכוות אש, זה בא להכניס גחלים לתמונה, נכון? וכל מיני דברים אחרים, רק בגלל שכתוב מכוות אש פעמיים. כן, ומכווה פעמיים, ומשם אפשר להכניס עוד כל מיני דברים אחרים, אבל בעיקרון, בלי הדרשה, גחלים זה לא אש, או אש זה לא גחלים, כן? גחלים זה לא קלו בתוך אש. אז רבינה פותר את הבעיה בשינוי קטן בברייתא שמשנה את הכל, כן? בברייתא של מכוות אש. הוא אומר, כוח ותני, היו שתי רשימות שם, היה אש, ואז כל שאר הדברים. ואז זה אומר שכל שאר הדברים לא היו כלולים בתוך אש, אלא אם כן יש לנו דרשה. אבל הוא, אם זוכרים, הגחלת היה הדבר הראשון ברשימה אחרי האש. אז הוא אומר, כוח בטני, תכניס את הגחלת לצד של האש, ותקרא את זה ככה. מכבת אש, אין לי אלא שנכבה באש ובגחלת. Okay? בעצם הוא משנה את הכל, כן? Okay? אם הוא לוקח את המילה גחלת מהרשימה השנייה ומכניס את זה לרשימה הראשונה, הוא אומר שבעצם כשהעבירו את הברייתא, העבירו את זה בטעות ושמו את הפסיק בעצם במקום הלא נכון, כן? איפה עוצרים בחלק הראשון? לא רק אש, גם גחלת. ואז השאלה של הברייתא בכלל לא קשור לגחלת, כי גחלת ברור שזה יחד עם אש. השאלה זה כל שאר הדברים, נכבה ברמס, בסדרותך, בגבססרותך, ובכל דבר רבה מחמת האור, לתו יחמי האור מניין, אבל לא אומר מכבה, מכבה ריבה. ובכך דרך אחרת לפתור את הסתירה. אוקיי? יופי. עכשיו רבא מביא עוד סתירה בדברי רבי. מי אמר רבי, גחלים יקרו אש? כן, אמרתי לכם, כמעט כל היום זה, האם גחלים זה אש או לא אש? אז קודם הבאנו סתירה ממכווה מכווה. זה פתרנו עכשיו בשתי דרכים שונות. אחד באמת שינה את כל הברייתא, כן? וזה מה שקראנו עכשיו. רבא מביא סתירה אחרת. מי אמר רבי, גחלים יקרו אש? הוא רביני. יש לנו ברייתא שגם סותרת. גחלי, אוקיי, עכשיו אנחנו מדברים על יום הכיפורים, אוקיי? אנחנו בפסוק, ולקח מלוא המחטה גחלי אש מעל המזבח, כן? כשהוא היה עושה את הקטורת, אז הוא מביא גחלים מעל המזבח מלפני השם, ומלוא חופניו קטורת סמים דקה, והביא מבית לפרוכת, כן? אז הוא לוקח אש מהמזבח, ומכניס את זה, כן? כדי להקטיר את הקטורת. אז כך. כתוב, גחלי יכול עוממות, יכול להיות שהן כפויות, תלמוד לא אומר אש, כן? גחלים, יש כל מיני, יש עוממות, יש לוחשות, כן? לוחשות זה בעצם פועלים עדיין, עוממות זה כמעט כפויים לגמרי, אז אולי היינו חושבים שאפילו אם הן עוממות, תלמוד לא אומר אש, אבל בגלל שכתוב גחלי, כן? כתוב גחלי אש, אז מה אש בא להגיד? שלא עוממות, צריכים להיות, כן, דלוקות עדיין. אי אש יכול שלהבת, אז אם כבר אש, היינו חושבים, אולי זה צריך להיות ממש שלהבת. תלמוד לא אומר גחלי, הכיצד, אז מה זה בא להגיד, אם זה לא עוממות וזה לא שלהבת,
מה באמצע? מביא מן הלוחשות. אוקיי? מה רואים כאן? רואים שגחלים זה לא אש, כי רואים, כן, שהאש זה השלהבת. מצד שני הם אומרים, כן, לפני שאפילו נסביר יותר את הקושי, מביאים קושי בכלל בברייתא. הגוף הקשי. אמרת גחלי יכול לממות, אלמה, אם גחלי היינו חושבים לממות, ואז הם אומרים לא כתוב אש, זה אומר בעצם שגחלי זה, והאש בא להזכיר גם לוחשות וגם שלהבת. כאילו מהחלק הראשון, כן אפשר להגיע למסקנה, עוממות זה לא אש, אבל כל השאר, כל מה שיותר מעוממות, כולל לוחשות וגם שלהבת, הם אש. אבל מהספר אפשר להגיע למסקנה הפוכה. אם הספר היא אש, יכול שלהבת, אתה לא מגחלה. אלמה, אפילו לוחשות, לאו אש נינו. כאילו מהחלק השני, נשמע שלהבת בלבד זה אש. אז מהצד הראשון נשמע רק עוממות זה לא אש, אבל כל השאר כן, ולוחשות לא, כן אש. לפי שלהבת אש, זה נשמע שדווקא הלוחשות זה לא כלול באש. ואמר רב ששת הכי קטן, צריכים לתקן את הברייתא, היום יש לנו הרבה תיקונים בברייתות, ולקרוא את זה ככה. גחלי, יכול בין עוממות בין לוחשות, תלמוד לומר אש, כאן הם מוסיפים, היינו חושבים בין עוממות בין לוחשות, ואז אומרים, לא, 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 זה כתוב אש, זה לא כולל לוחשות. מכאן יהיה ברור שאש לא כולל לוחשות. ואז אנחנו תקועים בבעיה, כי בעצם לפי זה גחלת זה לא אש, אם לא זה סותר את דברי רבי, שאמר שגחלת זה כן אש. אי אש, בואו נמשיך בברייתא לפי זה. אז אם אש יכול שלהבת, תמיד לא אומר גחלה, הקיצה מביא מן הלוחשות. אוקיי? אבל מכל מקום גחלים לא יקרה אש, מכאן ברור שזה לא נחשב אש. אז אומרים, כן, ורק בגלל הגחלים זה נכנס, אוקיי? אז קשה לרבי. אז אמר רבי, תארי תחה. רבי יביא תירוץ, ורבא יביא, או רבא, לא ברור אם זה רבא או רבא, יביא קושי על רבי, והוא יביא תירוץ אחר. אז זה מה שיהיה לנו על המשנה. גחלה, יכול, אז אמר רבי, הוא גם מתקן את הברייתא וקורא את זה בצורה אחרת. כי יהיו לנו עוד שתי דרכים שונות לקרוא את הברייתא. גחלי יכול לוממות ולא לוחשות. תמיד לומר אש. כן? ואז האש כן כולל לוחשות. אבל מה הבעיה? אי אש יכול רצה שלהבת יביא, רצה גחלת יביא. אם אנחנו אומרים אש לפי הבעיה, מה אומרת הברייתא? אז אולי לוחשות או שלהבת, ואפשר לבחור מה רוצים. אולי זה האופציה. תמיד לומר גחלי, גחלי בא להגיד לא שלהבת. כן, הקיצה מביא מן הלוחשות, כי גחלת זה לא כולל שלהבת. Okay. עוד שנייה נראה שזה קצת קשה, למה לא? אבל כרגע הוא אומר, ואז שניהם לפי הברייתא הזאת כלולים בתוך אש, גם גחלת. ואם כן, זה לא סותר את רבי שאמר שגחלים זה אש. אמר רבא, רצה, או יש שמתקנים לרבא, רצה גחלת יביא, רצה שלהבת יביא, שלהבת בלא גחלת, איך היא משכחה לה? אבל מה זה שלהבת בלא גחלת? הרי שלהבת זה, כן, לוקחים עץ, שמים את זה בכן, מדליקים, ובסופו של דבר זה הופך לגחלת. אז מה אומרים? אז מה יכול להיות גחלת, שלהבת בלא גחלת? זה רק יכול להיות במקרה הזה. כגון דשתיה למען המשחה ועד למנורה. לוקחים כלי, שמים שמן ומדליקים את זה באש. אוקיי, זה סוג של אש, כן, שאין שם גחלת. כמו שלוקחים, יש כאלה שאחרי הבדלה שמים את היין ומדליקים את זה באש, זה שלהבת בלי גחלת, כן? אז יכול להיות סיטואציה כזאת. אבל, ההוא, למה לקרוא למיעוטה? כאילו, לא צריך פסוק להגיד שזה לא האש שהכהן גדול יביא לבית המקדש, כאילו, בפנים כשהוא מגיע להקטיר את הקטורת, למה? השתי לפני מלך בשר ודם אין עושים כן, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא לא כל שכן, הם אומרים, זה מלא הרבה עשן, זה לא אש יפה, ואף אחד לא היה מביא את זה למלך, אז ברור שלא מביאים את זה לקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים. אז אם כן, ברור שזה לא הגחלת שדיברו עליו, זה לא השלהבת שדיברו עליו בפסוק, וכן, שרצו למעט ולהגיד לא זה, ואם כן, הוא אומר, הפירוש שלך זה לא טוב, כי גחלת לא יכול למעט שלהבת, כי הדרך היחידה של שלהבת שיהיה יפה להביא בפנים, כפוטנציאל, כאופציה, זה רק יכול להיות שלהבת יפה, ושלהבת יפה זה עשו מעץ, וזה יהפוך לגחלת. ובעצם, אז לא מקבל את הפירוש של הבית. אז אלה אמר רבא, תארי תחי, תתרצו ככה, גחלי יכול לממות ולא לחשות. שוב, איך אנחנו, כן?
שהיינו חושבים שגחלי יכלול עוממות ולא לחשות. זאת אומרת, לא מה אש. מה אנחנו מצליחים בזה? שאש כן כולל לחשות, שזה מה שאנחנו רוצים. אז עכשיו, איך קוראים את המשך הברייתא? כי הבעיה בברייתא זה ששלהבת זה אש ולא לחשות. אז אי אש יכול יביא מחצה גחלת ומחצה שלהבת. אוקיי? ואולי אפשר להביא, כן? חלק גחלת וחלק שלהבת, מה זה בעצם? כשמתחילים עם השלהבת זה רק קצת הופך לגחלת, אבל לא הכל, כן? זה לוקח זמן. אז אולי אנחנו יכולים להביא את זה כשזה חצי גחלת, חצי שלהבת, והדעי לגבי עד שהוא נכנס בפנים, הרי כולי גחלת, זה כבר יהפוך לכולו גחלת. אז אולי היינו חושבים שאפשר לעשות ככה, תלמוד לומר, ולקח מלוא המחתה גחלי אש מעל המזבח. משל לקיחה נהבי גחלים, מכאן אנחנו לומדים, זה צריך להיות גחלת שלם בהתחלה, כן? לפני שמביאים את זה, מביאים את זה לבפנים. ולכן, מכאן אנחנו לומדים, שוב, לפי זה, גחלת זה כן אש, כי זה היה כלול. השאלה על האש זה רק האם אפשר להביא את זה חצי גחלת, חצי שלהבת, ובסוף אומרים שלא, חייב להיות 100% גחלת, ומשם אנחנו רואים שאש זה כן גחלים, גחלים זה אש, ואם כן, זה לא סותר את רבי. אז שוב, רוב היום עסקנו ברבי, שאמר גחלים זה אש לקורבן הפסח, ורצינו להחשוב מכל מיני מקומות, שהיה נשמע שגחלים זה לא אש, או רק אם יש דרשה מיוחדת, ובסופו של דבר פתרנו את כל הבעיות, ועם זה נסיים עם עוד משפט אחד, ונשאיר את המשנה למחר. איבאי אלוהו, עוממות או עוממות, זה עם א' או עם ע'. אוקיי, זה משהו, ראינו את הסוגיה הזאת במקום אחר, היה דיון בכל מיני דברים עם עין או עם א', אם זוכרים. אמר רבי יצחק, ארזים לא עממוהו בגן אלוהים. יש כאן משהו מעניין, זה פסוק מספר יחזקאל, רש"י אומר שזה מדבר על חירם מלך צור, אבל זה קצת קשה, כי מההקשר זה נשמע שזה מדבר על מלך אשור, אוקיי, אז אני אשאיר את זה בסימן שאלה. אוקיי, אבל הפשט כאן שארזים לא עממו בגן אלוהים, כשכולם נמצאים בגן אלוהים, הרי אפילו הארזים שהם הכי גדולים, לא עממו, לא משכיחים אותו, כן? לא עושים אותו כלא כלום, אלא הוא יותר חשוב מכל הארזים. אוקיי, ומכאן אנחנו רואים שעממו זה עם עין, כי זה מופיע בפסוק, וזה אותה משמעות, כן? להחשיך בעצם. אוקיי, ובזה נסיים ונתחיל עם המשנה מחר. שיום טוב לכולם.